אלמה אוכל אדממה. אוהב אדממה? כך. קליל של כמה יעלה לי לקנות מכונית. זה פי 1000 יותר חמור. בינתיים בבנק ישראל ממשיכים לשדר זהירות, אבל ככל שהדולר ממשיך לרדת והמשק נפגע, במגזר העסקי כבר לא שואלים האם בנק ישראל יתערב, אלא מתי. עכשיו שוק התרופות ללא מרשם, ענף שמגלגל יותר ממיליארד וחצי שקלים בשנה. גם כאן נרשמה התייקרות גדולה בתקופה האחרונה, ודאי ביחס לעולם. הכתבה של גל שיוביץ' מעיין פרט. אם אתם חולים או טסים לחו"ל, או אפילו רק דואגים למדפי הבריאות שלכם בבית, אתם כנראה קונים את המוצרים האלו ובכמויות. תרופות ללא מרשם. אבל כמו בכל תחום, גם פה המחירים בישראל גבוהים יחסית. כמה זה יעלה לכם בפארמים לעומת קופות החולים? לקחנו כמה דוגמאות להשוואה. נורופן לילדים 100 מיל. בקופות החולים המחיר יעמוד על 21 שקלים, לעומת בפארמים 26 שקלים. נורופן טבליות בהתאמה המחירים בישראל בקופות החולים 17 שקלים לחבילה, בחברות הפארם כ-20 שקלים לחבילה אחת. סטרפסילס בקופות החולים המחיר 25 שקלים לחבילה, בחברות הפארם 30 שקלים. וולטרן 100 מיל בקופות החולים המחיר עומד על 58 שקלים, לעומת 77 שקלים בחברות הפארם. השווינו את התרופות ללא מרשם גם למדינות אחרות בעולם. ניסינו עד כמה שיותר לדייק את המוצרים ואת הכמויות. נתחיל במזרח אירופה. אני נמצאת מול פרמצ'יה, שזה בין החברות הדי גדולות כאן ברומניה. אז יש לנו ככה 16 שח לנורופן טיפות ילדים, יש לנו 11 שח לאדוויל, יש לנו ג'ל וולטרן 100 מיל שהסכום שלו הוא 9 שקלים, סטרפסילס 20 יחידות 16 שקלים, ונורופן 20 יחידות כ-14 שקלים. לורן, שעברה להתגורר ברומניה, תשלם על כל הסל הזה 59 שקלים. פער אדיר אל מול ישראל. יש את החולי הזה של מע"מ גבוה על כל המוצרים, 18% מע"מ. רוצה עוד? באירופה יש מדינות של תרופות, יש 0% מע"מ. זאת אומרת, כבר עכשיו יצר פער של 18% שהוא מאוד משמעותי. ואנחנו כבר מזמן קוראים למשרד האוצר להקל ולייצר מה שנקרא מע"מ דיפרנציאלי, גם על מזון חיוני וגם על תרופות. אפשר לדבר על זה שאנחנו גם שוק קטן וכך הלאה, אבל יש עוד בעיה אחת קשה, שישראל החליטה לפקח על מחירי התרופות ללא מרשם. ואני חושב שהדרך צריכה להשתנות, לפתוח את השוק הרבה יותר לתחרות. תחרות היא המנוע שמוריד מחירים. מפה ללונדון, בריטניה. כאן בבריטניה חלק גדול מהתרופות ללא מרשם אין מע"מ.